סמל, מנהל אזרחי, שכם, 2014. בשבת היה את כל הדיווחים על החטיפה. אצלנו בגזרה זה התחיל די מהר. היו מלא יחידות שהגיעו לתגבר, והיה ברור שנכנסים בהם. בשכם, בכפרים, לא משנה איפה. ומאז כל יום בשבוע היה מעצרים מטורפים. מחפשים ממלח, פשטו על כל חור אפשרי. זה גם היה השיח כל הזמן. נכנסים בהם, פושטים. הם, כעיקרון, זה בחמאס. בואו נגיד שלצערי, יש מספיק פעילי חמאס בשביל שהם לא יצטרכו לשקר או לכוון את המאמצים למקום אחר. החמאס זה לא רק ארגון טרור, זה ארגון צדקה וארגון דתי, זה ארגון שיש לו המון המון מקום בחברה הפלסטינית. כשאתה מדבר ככה, אז אתה לא יכול לעשות מבצע כזה ולא לפגוע באנשים חפים מפשע ולא לסרוק בבתים שלהם. זה באמת בלתי אפשרי. ההגדרות המודיעיניות הן נורא עמומות, וחוץ ממי שבאמת משיג את המידע, את אף אחד זה לא מעניין. יהיה כתוב לך פעיל חמאס. מה זה פעיל? מה זה אומר באמת? זה אומר שהוא תכנן פיגוע, או שהלך להרצאה, או תרם כסף? ראיתי בחדשות שהמנהל האזרחי סגר איזה בית יתומים של החמאס בחברון. החמאס עושה גם דברים צבאיים ואלימים ורעים, אבל הוא גם ארגון חברתי, או באמת, ואז באמת, איפה עובר הגבול הזה?